Scene 1, take 3A, Mark. לקוחות יקרים, ברוכים הבאים לתמיכה הטכנית של בנדה מגנטיק. בסרטון הבא אנחנו נראה מספר פעולות מתקדמות לתפעול מוצר דקו. כמובן שהסרטון מתייחס לכל הסדרה, היות ולדקו יש מגוון מוצרים, החל מה-M4, מה-M5 ו-M9. בסרטון הבא אנחנו נראה את האופציות הבאות, כמו איפוס של המוצר, עדכון, והעברה של המוצר לתפעול של נקודת גישה. אז בואו נתחיל. פעולה של איפוס. במקרים שהדקו מתנהל בצורה איטית, נורית החיווי שלו דולקת באדום, או כל דבר אחר שאתם חושבים שהמוצר לא עובד כראוי, או שאתם צריכים אפילו להגדיר אותו מחדש, אנחנו נמליץ לעשות פעולת איפוס. מה שאנחנו נראה פה בסרטון זה פעולת האיפוס, אנחנו נלחץ על הגלובוס, לאחר מכן בפינה הימנית יהיה לכם שלוש נקודות, אם זה בעברית זה פשוט מצד שמאל, נלחץ על Delete This Network, נעשה Delete, ואז כאחר דקה המוצר ידע למחוק את הרשת ולאפס את ההגדרה. וכמובן אחרי הפעולה הזאת שעשינו את האיפוס אנחנו פשוט נתחיל את ההגדרה מחדש. מה שכן מאוד חשוב אחרי שאנחנו עושים את האיפוס, מאוד חשוב גם לאפס את המוצר פיזית. להכניס פשוט סיכה, מחט כל מה שיש לכם משהו חד, להפוך את המוצר כמו שאתם רואים כרגע בסרטון. ולבצע את האיפוס. כמובן שימו לב על הנורית חיווי, היא פשוט צריכה להתחלף אחרי כ-10 שניות. אם נגיד היא הייתה דלוקה בצבע אדום, היא אמורה להתחיל בכתום מעבב, ואז להפוך לאט לאט לכחול מעבב, מה שמאפשר לכם להגדיר את המוצר. כרגע אנחנו באופציה השנייה המתקדמת של המכשיר, שזה הנושא של עדכון. עדכון במוצר אלקטרוני תמיד נדרש. עדכון תמיד כמובן מסייע בפונקציות חדשות באפליקציה, שיפור פרמטרים במוצר, התאמת המוצר לטכנולוגיה ועוד. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז כמו שאתם רואים, אני נכנס לאפליקציה של הדקו. כמו שאתם רואים, יש גם את הסרט הנע שם, Update Now. בעברית זה יופיע לכם, עדכן כעת. אנחנו לוחצים על Download Firmware, לוחצים על Download, לוחצים על אינסטול, ואז יש תהליך של 5 דקות של התקנת הקושחה, התקנת הפירמוור. שימו לב שגם שאתם מתקינים, הוא בדיוק אומר לכם מה אתם מתקינים, ואיזה פיצ'רים גם יהיו לכם בעדכון. ועדכון נוסף אתם יכולים לעשות בצורה ידנית, אם אין לכם את הפוש, ואתם לא רואים איזשהו סרט נע באפליקציה, אתם לוחצים פשוט על מתקדם, ועדכון דקו. אנחנו נעבור לאופציה השלישית, שזה נקודת גישה. מה זה בעצם נקודת גישה? בנקודת גישה אנחנו מעבירים את הדקו לעבודה בסיסית, במשיכת נתונים מהנקודת רשת, מהמקור שלנו, ללא ניתוב מיוחד. אבל מה שכן, אתם צריכים לשים לב שאנחנו מאבדים מעט פרמטרים, פונקציות שיש למוצר שהוא מתפקד בצורת ראוטר. מה שכן, התצורה הזאת מומלצת, למה? כי המוצר הראשי שלנו, שמתפקד כמקור האינטרנט, הוא מנתב את האינטרנט, והדקו שלנו הופך לפעולה המרכזית של שידור האינטרנט. והעברה שלו כמובן בצורת מש, לשאר היחידות ובכלל לשידור האלחוטי שלכם בבית. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נכנסים לתפריט הראשי באפליקציה, נכנסים למתקדם, גוללים עד למטה למצב הפעלה Operation Mode, ואנחנו בוחרים בנקודת גישה או ב-Access Point. הפעולה עורכת בין דקה לשתיים, ואז הפעולה מסתיימת. המוצר יעשה ריבוטינג, לא להיבהל, הוא יחליף קצת נורות, ישנה לכתום, יאתחל את כלל הדקוים בבית, ואז אתם תראו שהמוצר יעבור לנקודת גישה. בנוסף, אנחנו מאוד מקווים שנהנתם מהסרטון. לטובת סרטונים נוספים, תלחצו על סאבסקרייב לערוץ, וכמובן, תהנו גם מסרטונים נוספים שיש בערוץ, ושיהיה המון בהצלחה.